זהו וידאו חשוב, אפילו חשוב מאוד, כי ישנם סטודנטים לרפואה שאינם בטוחים איך לחשב או להמיר מינון של תרופה, וזה מפחיד. האמת שזה תרגול טוב לכולם, באמרת יחידות. בבעיה שלנו יש דוקטור. הלו? הדוקטור הזמין תרופה X. והוא רשם לנו מינון כזה. כתוב 5 מיליגרם לפאונד לפי משקל הגוף של החולה, כן? לפאונד של משקל הגוף לחולה כל 12 שעות. פאונד זה יחידת משקל בריטית. אנחנו צריכים להבין מה כתוב. התרופה שלנו איננה רק גרגירים, ומיליגרמים, זוהי תמיסה. ישנן כמות מסוימת של גרמים לכל מיליליטר בתמיסה. זה מומס במים. תרופה שנמיס במים. זו הכמות של תרופה X שאנו מחפשים. יש לנו 0.9, נכתוב את ה-0, כי יש רופאים שחושבים שזה מהותי לכתוב אותו. יש לנו 0.9 גרם למיליליטר של תמיסה. לכן אם נוציא מיליליטר אחד מהתמיסה ונשים בצד, נשים בצד למעשה גם 0.9 גרם מהתרופה הזאת. עוד אינפורמציה חשובה שכתובה לנו, היא המשקל של החולה. שיהיה כמובן בקילוגרמים. כן, אנחנו בארץ. החולה שלנו שוקל 72.7 קילוגרם. זה משקל ממוצע פחות או יותר. יש פה כמה דברים מעניינים. אנחנו צריכים להבין את המינון מבחינת מיליליטר. בעצם לא ניסחנו את השאלה בכלל. השאלה היא, כמה מיליליטר של תמיסה אנו צריכים לתת לחולה כל פעם? כמה מיליליטר במנה? זו השאלה שלנו. יש כמה שלבים. נמיר מיליגרם לגרם. אז נמיר זאת למיליגרם. את המרשם נתנו לנו לפי פאונד, אבל אנחנו יודעים את משקל החולה בקילוגרמים, לדוגמה אם נסענו ללונדון. עוד אמרה לעשות, זה בהחלט יכול להיות מתסכל, למרתיע, כל העניין לפעמים, אבל פשוט נעשה את זה צעד אחרי צעד ויהיה בסדר. ראשית כל, הוא מעניין לדעת וחשוב גם לדעת, אז כדאי לכתוב על פיסת נייר או להכניס לפלאפון שלכם, זה כיצד להמיר קילוגרמים לפאונד. וזה טוב לדעת בכלל אם אמירים בין השיטה המטרית לשיטה הבריטית. ובכן, 1 קילוגרם זה בערך 2.2 פאונד, לא בדיוק אבל זה קירוב די טוב, ופאונד 1, אם פשוט לוקחים מספר הופכי, זה בקירוב 0.45 קילוגרמים. נרשום את זה בתוך מסגרת, זה הסוג היחידי של מידע חיצוני על המראה, שנצטרך לעשות עבור הבעיה הזאת. לכל השאר פשוט נשתמש מחשבון כדי לא לבזבז זמן על חשבון בראש. ראשית כל, אבא נמיר את המינון לפי קילו. כרגע אנחנו יודעים פאונד. כל 12 שעות אינו חשוב לתרגיל. השאלה היא כמה מיליליטר של תמיסה תהיה בכל מנה, והמנה היא כל 12 שעות. לכן המידע על ה-12 שעות הוא מידע עודף. אנו רוצים להמיר את ה-5 מיליגרם לפאונד. איך נמיר זאת למיליגרם לקילו? נחליף צבע קודם כל. קודם כל נחליף צבע ונכתוב 5 מיליגרם לפאונד. אנו רוצים להמיר את זה לקילו. לכן אנו נכפיל את זה ביחס של פאונד לקילו. נכתוב את זה בצהוב. כפול המידע שכתוב לנו פה. ובכן כפול 2.2 פאונד. דיברות לקילו. אם אתם אי פעם מתבלבלים לגבי האם צריך להכפיל או לחלק ב-2.2, שזה בערך אותו דבר כמו הכפלה בחצי, תקפידו לשים לב טוב ליחידות. רשמנו פה 2.2 פאונד לקילו. כן? 2.2 פאונד חלקי 1 קילו. זה מתאים לנו, כי יש לנו פאונד במונה ופאונד במחנה. זה נקרא אנליזה ממדית. אל תדאגו אם כרגע אתם מתבלבלים, עם התרגול זה נעשה אינטיוטיבי ונהיה יותר קל.
כרגע זוהי דרך טובה לבדוק שאיננו כופלים או מחלקים לא נכון על ידי בדיקת צמצום. פאונד במונה ובמכנה מצטמצמים. יאללה, נמשיך. פאונד במונה ובמכנה מצטמצמים. מכפילים ב-5 ב-2.2. פאונד במונה. פאונד במכנה, לבטל את זה, זה שווה ל... 5 כפול 0.2 זה 1, זה שווה ל-11. עכשיו יש לנו במונה מיליגרם. 11 מיליגרם לקילו. כרגע אמרנו את המינון שלנו לשיטה מטרית טהורה. קודם זה היה למעשה שילוב של שתי שיטות, מטרית ובריטית. מה נעשה עכשיו? ננסה להמיר את זה כמו למיליליטר, לפאונד. קודם כל נמיר את זה לגרמים, נכון? ממיליגרמים לגרמים כמו פה. האם נצליח להמיר את זה לגרמים? כמו קודם, אנחנו רוצים מיליגרם במכנה. נעשה את זה בכתום. אנחנו רוצים מיליגרם במכנה, ואנחנו רוצים גרם במונה. למה בעצם? כי אנחנו רוצים לבטל את זה עם זה. אנחנו רוצים גרמים במונה. כמה גרם יש במיליגרם? זה לא קשה, יש גרם אחד לכל 1000 מיליגרם, או 1000 מיליגרם לגרם. עכשיו פשוט מכפילים, המיליגרם מבטל את עצמו, ונותר לנו כאן 11 חלקי 1000 גרם לקילו. אז עכשיו יש לנו הכל במונחים של גרמים, ואנחנו רוצים את זה במיליליטרים, כי זו השאלה. כמה מיליליטרים? נגלגל את המסך למעלה, נתחיל שורה חדשה. יש לנו את התוצאה הזו, כן? יש לנו 11 חלקי 1000 של גרם של תרופה לקילו. מצוין. פשוט שכתבנו את המינון ביחידות שונות. כמה תמיסה אנחנו צריכים אבל לקילו? זאת השאלה. פעם אנחנו רוצים לבטל את הגרם ולשים במקום זה מיליליטר. על מנת לבטל את הגרם הזה, אנחנו צריכים גרם במכנה וגרם במונה. מה נהיה במונה? מיליליטר כמובן. לכן בתמיסה שלנו, כמה גרם יש למיליליטר? אמרו לנו קודם, יש 0.9 גרם למיליליטר. 1 חלקי 0.9 גרם. זה פשוט ההפך. אנחנו רוצים מיליליטר במונה וגרם במכנה. אז נבטל את שני אלה, נעשה את המכפלה הזאת עכשיו, הגרם שלנו מתבטל, מיליליטר לקילו, כן? עכשיו נכפיל, זה 11 חלקי 1000 כפול 1 חלקי 0.9, ונכתוב את זה כך, זה יהיה 11 חלקי 1000 כפול 0.9, מיליליטר של תמיסה לקילו. הכל ברור בינתיים? כמעט סיימנו, תחזיקו מעמד. זה לקילו של משקל גוף החולה. אנו יודעים כמה שוקל החולה בקילוגרם. נעשה את המכפלה האחרונה. אפילו נשלוף את המחשבון עכשיו. אבל נכפיל, כי אנחנו רוצים לדעת כמה זה מיליליטר לחולה הספציפי הזה. אנחנו רוצים לבטל את הקילו, לכן נרצה את משקל החולה בקילו. ניתן לעשות זאת עם כל חולה והמשקל הספציפי שלו, ותהיה לנו את התוצאה השונה. כאשר נכפיל, יתבטלו הקילוגרמים, יהיה לנו מיליליטר לחולה מסוים. מיליליטר של תמיסה לחולה, זאת הייתה השאלה. כמה מיליליטר במנה לחולה? עד עכשיו פתרנו באופן כללי כמה שוקל בקילו החולה שלנו. החולה שלנו שוקל 72.2 קילוגרם. זה משקל ממוצע. נעשה את פעולת הכפל הזו ונסיים. התשובה שלנו בעוד שני אלה מתבטלים היא בעצם 11 כפול 72.27 חלקי 1000, בעצם 1000 כפול 0.9 זה כ-900, חלקי 900 מיליליטר לחולה. או נגיד מיליליטר למנה, איך שתרצו. החולה המסכן. נשלוף את המחשב ונסיים במספר. יש לנו 11 פעמים 72.7 זה שווה 799 חלקי 900
זה שווה ל-0.88 ועוד כל מיני ספרות בגלל, פשוט נעגל ל-0.889, נקווה שהרופא ישר. אז התוצאה היא, ומגיע לנו צבע זוהר כמובן, התוצאה היא 0.889 מיליליטר של תמיסה למנה. זו המנה שניתן כל 12 שעות. אם שאלו אותנו כמה מיליליטר צריך הכל צריך ליומיים, זה 48 שעות, אז נכפיל פי 4. אבל זה סתם שאלה נוספת. טוב חבר'ה, בתקווה שהווידאו הזה עזר גם לכל הרופאים והאחיות שנפגוש בהמשך, כמובן כדי לקבל מינון נכון, לא נהיה חולים. בתקווה הרופא גם נתן את התרופה הנכונה, כי אחרת זה הכל היה מיותר.